כל החבר'ה, אני לא רואה אתכם פה. סניף אשדוד, סניף אשדוד בקונספט מיוחד, גם סלון קלות, גם מספרה, מתחם ענק, מי שראה יכול להתרשם מהמקום. תודה רבה לכל מי שעבד, לכל מי שעזר לנו היום, היוליה מהפרץ שכרגע עובדת קשה על עוד שתי דוגמניות בדרך, כל הצוות שלנו. אני לא ארחיב יותר מדי, ניתן כמה מילים ליגאל להמשיך. חבר'ה, באנו ליהנות, תהנו, אנחנו בכיף, עובדים על הבמה בשמחה. כמה מילים על עמותת המעצבי שיער, תצטרפו, מי שעוד לא יצטרף, אנחנו צריכים את זה כולנו. יש פה את מישל מרסיה, יאיר קמיר, כולם כאן לשירותכם, בבקשה. קצת על הקולקציה שאנחנו מתחילים היום, אפשר לראות את העבודות שיגאל ורובן ואני במקרה עושים כאן. זה תספורות משתי הקולקציות האחרונות שלנו, קולקציה קומרשיאליטי וקולקציית 3T קולקשן, שהוצגו לראשונה במזרח הרחוק. חברנו את השיער, מספר גוונים, עבדנו עם צבע מזרקי השלוש, גוון כחול, על מנת לתת קצת יותר עומק ודגש לאזור הרקות. בחלק העליון נעזרנו בחומר הבהרה, עברנו את הרשומות הקידומיות ועבדנו עם צבע בגוון מחושך בדרכה 7 לקבלת